שלום לכם, שיהיה לימוד למשמעת כהן נפטרמים ויכולה מורה מרדכי בתמר, להסחת המסרות, את המסרות כבר שמרחה ירקל בדפה, חסר בתמר, ששון, בדל, בן אוסנת, וגם דוד חיים הכהן בן חוסני, פרשה מלאכות תפילין. גברת עליך, אתה מישהו אסקזל, כך מסיים פרשיות תפילין יד גלבי, קדישלי סלבה, נפרבה, ספרה וסרני, ונס שמע ישראל. דש גברית, אסקזל, מדרנים אבירנוץ את התפילין ולסם. דש גברת עליך, אתה מניח הפרשיות כשהוא זקופה, מעומד, באופן שתהיה השורה העליונה למעלה והשורה התחתונה למטה לצד פתח הבתים. ספרקל מסתבים את הפרשיות סטויה. תורך נפיס נסוור, הוא דרנוס מטרץ נעבר, תורך נפיס נסניזו, דרנוס מטרץ וניסק פחודו בית התפילים. והשורה התחתונה למטה, בראש הפרשה יהיה מונח לצד ימין הקורא, שאם יבוא לפותך כדי לקרוא בהן יהיו מונחות לפניו כהלכתן. Где находится, мы с вертовыми эти пришел, сказали, с конца на начало, что если я их вытащу и начну читать, как только я открыл, я уже мог начать читать эту парашу. Битвилин же рожа, царих шиира, михус набатим кцад минасеар, шикурим, шикурхим, бо парашет. Твилини от головы, вот здесь у нас есть немного волосы. Это мицва, что должно эти волосы отсюда выходить, тем, что мы завернули эти парашиот. ונוהגים שסייר יוצא ליד הבית שבו מונחות פרשת והיה עם שמוע בצד הפונה לכיוון פרשת קדש לי. איקדמה את הסתיים, מז'דו פטרוי איטרטי, דהיינו בין בית שלישי לרביעי, מז'דו טרטי מצ'טוורטם אדזילניהם תפיליני עד גלבי. את הפורשי תגי ציבלוסקי דרני מחדית. ויש להיזהר שלא יצא אלא מעט מן השיער לבחוץ פחות משיעור השעורה. סקולקה דורנט ציבלוסקי תרשס קקאי וסתה не больше, чем размер с семечка, то есть не больше, чем 1 сантиметр. Сколько? Достаточно, чтобы один волос выходил. Есть ноги, но ты не заходишь кама сеород, ведь у волосы рак сеора эхат. Есть, что выходит несколько, он говорит, но желательно, чтобы был один волос достаточно, чтобы было это для исполнения митцвы. Баруха Адонай Леолам. Амин. Амин.